שורות מלמטה, אמר רבי אלעזר. ד' סוף עמוד ב' למטה, שש שורות מלמטה. אמר רבי אלעזר. אמר רבי אלעזר, בא רבינה, גדול מה שנאמר במיכאל יותר ממה שנאמר בגבריאל. דאילו במיכאל כתיב, ויעוף אליי אחד מן השרפים. ואילו גבי גבריאל כתיב, והאיש גבריאל אשר הייתי בחזון בתחילה, מואב ביעף. כלומר אומרת שיש דרגות במלאכים. כל מלאך שמקבל ציווי לעשות בשליחות, אז הוא צריך ללכת, לטוס, למקום שהוא צריך לבצע את השליחות. אז זה כמו אומרת, יש איזה דרגות. יש מלאך, מיכאל, שבעפיפה אחת, בטיסה אחת, הוא מגיע למקום שצריך להגיע. זה גבריאל. זה, סליחה, מיכאל. ואילו גבריאל צריך בשתיים. מאיפה? זה מה שהגמרא דורשת כאן מהפסוק. מיכאל, אצל מיכאל כתוב, ויעוף אליי אחד מן השרפים. כתוב, עפיפה אחת, ויעוף אליי אחד מן השרפים. הגיע אליי פעם אחת, בעפיפה אחת. איך אני משנה מיכאל? אה? כתוב. הגמרא תסביר עכשיו. אוקיי. ואצל גבריאל כתוב, מואב ביעף. כתוב פעמיים לשון של שתי עפיפות. מואב ביעף, זה למדך שכדי להגיע למקום שהוא צריך להגיע, צריך פעמיים, שתי עפיפות. אז זה גדול מה שנאמר במיכאל, יוצא שמה שנאמר בגבריאל. מפרשים אומרים, למה באמת מיכאל מגיע בפעם אחת ואילו גבריאל? כי גבריאל זה מידת הדין, בדרך כלל יש לו לבצע פקודות של דברים חמורים, דברים של גבוה, של כוח. אז הקדוש ברוך אמר לו, שווה ישווה, לאט לאט, אולי תוך כדי יחזור בתשובה. לכן, פעמיים, פעמיים. עכשיו הגמרא שואלת, מהי משמע, מהי משמע, דהי אחד מיכאל? הוא אמרת לי, הפסוק הראשון מדבר במיכאל, שהוא בפעם אחת מגיע למקום שהוא צריך. שכתוב, ויעוף אליי אחד מהשרפים, זה הנביא ישעיה, שאומר בנבואה שלו, ויעוף אליי אחד מהשרפים, והגמרא אומרת, איפה אתה אומר שזה מיכאל, איפה כתוב? אמר רבי יוחנן, אתיה אחד אחד. אתיה הכוונה, אנחנו באים, אנחנו לומדים, עושים גזירה שווה מהמילה אחד, אחד, שכתובה בשתי מקומות. כתיב הכה, ויעוף אליי אחד מן השרפים. וכתיב הטה, והנה מיכאל אחד מן השרים הראשונים, בא לעוזרני. אז אצלנו בישעיה כתוב, ויעוף אליי אחד מן השרפים. ובמקום אחר כתוב, והנה מיכאל אחד מן השרים. אז לגבי מיכאל מצינו את המילה אחד, אז לכן גם במקום אחר, בישעיה שכתוב, ויעוף אליי אחד מן השרפים, הכוונה למיכאל. תנא, מיכאל באחת, גבריאל בשתיים, אליהו בארבע, ומלאך המוות בשמונה, ובשעת המגפה באחת. כן, כאן הגמרא מביאה את כל סוגי, את כל הסוגים, כל הדרגות. מיכאל באחד, בעפיפה אחת הוא מגיע למקום שהוא צריך להגיע. גבריאל בשתיים, אליהו בארבע. איך אנחנו יודעים אליהו בארבע? בפיוט של מוצאי שבת אומרים, הוא בארבע עפיפתו. מה זה ארבע עפיפתו? מה זה עפיפות? וכוונה לגמרא כאן, אליהו הנביא שבא לעשות איזה שליחות, או שהוא מגיע לכל ברית מילה שהוא מגיע, ארבע עפיפות כדי להגיע למקום שלו. ויש רק כותב למה? כיוון שאליהו בעצם היה גוף שנפשט. כלומר, החומר שלו הוא פחות זך מאשר המלאכים הרגילים שמתחילת בריאתם היו מלאכים. אליהו היה בשר ודם, פנחס לו אליהו, אחר כך נעשה מלאך. אז לכן לוקח לו יותר זמן כדי להגיע. ארבע עפיפות. אתה רואה את זה כל הדרכות. ומלאך המוות בשמונה, למה הכי הרבה? זה כמו שאמרנו, מלאך המוות, כיוון שהקדוש ברוך הוא אמר לו לאט לאט, תעשה את זה בשמונה חלקים, בשמונה טיסות, כדי שאולי בינתיים הבן אדם יעשה תשובה, אולי יחזור בתשובה, מה שצריך, לכן, כשאתה מגפה באחת, כשאתה מגפה זה גזירה, באירופה יכול לעוף באחת. אה? באירופה יכול לעוף בזמן, אני בואי באחת. באחת, אצל הזמן כן. תגיד כמה שיותר מהר. כן, אמר רבי יהושע בן לוי. סוגיה חדשה, אף על פי שקרא אדם קריאת שמע בבית הכנסת, מצווה לקרותו על מיטתו. אמר רבי יוסי מעקר, ריגזו ועל דחתיו, אמרו בלבבכם על משכבכם, ודומוס סלע. אומר רבי יהושע בן לוי,
בדרך כלל, כנראה גם בזמנם היה כך, היו מתפללים תפילת ערבית בצאת הכוכבים. זאת אומרת שכאשר הם קוראים קריאת שמע, הם יוצאים ידי חובה. קריאת שמע, בזמנם צאת הכוכבים, אז הם יוצאים ידי חובה. אומרת הגמרא, אף על פי שאדם קרא קריאת שמע בערבית, בזמנה, ויצא ידי חובה, מכל מקום מצווה לחזור ולקרותה על מיטתו. בגלל זה יצא קריאת שמע על מיטה? וחזק וברוך, זה נראה בהמשך, למה, מה הטעם של זה? מה אומרת? צריך לקרוא על מיטתו. ואיזה סמך מצאו לזה בפסוק? אז לגבי הפסוק כתוב, רגיתו ותחייתו, אמרו בלבבכם על משכבכם ודום מוסד. הראשי מסביר מה זה אמרו בלבבכם. אמרו בלבבכם את הפרשה שכתוב שם על לבביך. איפה שם על לבביך? הפרשה לקריאת שמע. זה אמרו בלבבכם. איפה תגידו את זה? אומרים את זה גם בבית הכנסת. על משכבכם, כאשר אתם הולכים לישון, תגידו קריאת שמע שעל המיטה. ודום מוסד, יכול לישון. יופ, בשקט. מכאן דרך אגב, למדו הפוסקים גם כן, שאחרי קריאת שמע שעל המיטה, ודומו. שקט, לא מדברי, לא מדברי. בפרט האדם שמברך ברכת המפית, לא ידבר אחרי קריאת שמע. אדם יש לו צורך גדול וכדומה, רוצה לאכול, לשתות וכדומה, אין לכן עמי. אבל לכתחילה, עדיף שלא ידבר. שידע, מתי שהוא קורא קריאת שמע, זה בסוף היום, סמוך לשינה. איך שהוא ישן, נגמר. אם אני אעשה ככה, אני לא אקרא עכשיו. מה, למה? אני אצחק מהמיטה, אבל אני כמעט, אני לא יודע עכשיו. ואני מדבר עם האישה, אני אעשה קורא קריאת שמע, אני לא יודע, לא אקום. לא הייתי קורא את השמע. אבל הייתי קורא לפני, בלי ברכה, אבל אני לא יכול לדבר. האמת היא, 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 האמת יש נידון ופוסקים, מה שהזכרת, לגבי הברכה. למה? כאשר אדם אומר, המפיל חמדה השינה עלינה, אתה מברך כביכול על השינה. אז הוא אומר, אז אם ככה, צריך שזה יהיה סמור לשינה, אז אסור להפסיק. מי שמפסיק אגב באכילה שתייה ברכה למתנה, מה אתה עושה? אתה עברת על השינה? לא אכילה, אפילו דיבור, לא משנה, גם דיבור. אתה צריך שזה יהיה הפסק, ככה גם יהיה פוסקים. יש פוסקים. דאחו את זה, למה? כי אתה לא שולט, אתה לא שולט על הדבר הזה. איזה ברכת כביכול בקשה, כי אין בקשה, אתה לא עומד בזה, לא מצווה עובר לעשן, זה לא תלוי בך, מה אתה שתייה שולט את העיניים, רגע, ציק, צריך לחץ לכפתור וישן, זה לא ככה. אז אין לכן למי, אז בעיקר הדין, זה לא ברכה למטלה ואין חשש. אבל הטוב ביותר, כמו שהגמרא אומרת, ודום מוסד, אחרי שאומרים קריאת שמע, דום מוסד, הלכת לישון. איך אני, יש צורך, מה אתה אומר? למה קריאת שמע לא מרדימה? אה? חבל שקריאת שמע לא מרדימה. תאמין לי, תמרדימי. רבי חלפון, אה? תקום מוקדם, תרדל מהר. לא, קריאת שמע אתה קורא אותה, אבל היא לא מרדימה. רבי חלפון אומרים עליו שכאשר היה קורא קריאת שמע, אני תמיד היה קורא אותה בעמידה. אני אמרתי, כיוון שהיה מפחד שלא ירדל. לפעמים אדם כבר, שהוא מגיע בסוף היום ממש, ותוך כדי בולע עמילים, בולע מסיבות. לא, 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 לא. דברי תורה, קריאת שמע, איחוד השם,
זה הדבר הכי טוב לשמוע קריאת שמע. זה כמו תלמיד חכם, שהוא תמיד חושב מחשבות של תורה, וגם תמיד מדבר דברי תורה, אז לא צריך את זה, לא צריך. אבל הגמרא אומרת, אמר רבי, אף תלמיד חכם מבעידי לממחת פסוקה דרחמי, כגון בידך אפקיד רוחי, פדית אותי אדוני אל אמת. רבי אומר, גם תלמיד חכם צריך לומר פסוק אחד של רחמי. זה לא רק עניין לישון מתוך דברי תורה, אלא זה גם עניין שכאשר אדם הולך לישון, שיאמר פסוק של רחמים, הוא הולך לישון ומוסר את הנשמה של הקדוש ברוך הוא, בידך הפקיד רוחי, פדית אותי. המדרש שאומר משל למה הדבר דומה? שלא כי מידת בשר ודם מידת הקדוש ברוך הוא. בשר ודם, אדם שמפקיד אצל חבר שלו איזה ספר, או איזה משהו, הוא נותן לו רשות להשתמש, הוא נותן לו איזה חדש, אחר כך שהוא מבקש את זה מזה בחזרה, הוא אומר שכבר זה התבלה מהשימוש, לא נקרא, אבל התבלה קצת. זה הקדוש ברוך הוא שלא ככה. האדם אחרי יום שלם של עבודה, של לימוד, של לא מה שלא יהיה, מחזיר את הנשמה שלו לקדוש ברוך הוא, מפקיד אותה אצלו. ובאחד בבוקר, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו אותה חדשה, רעננה, עם כוחות חדשים, לא מידת בשר ודם. אז אתה צריך לבקש את זה, יש אנשים לא ענו עליכם, לכן לשאול על זה, קמים בתחילת המתים. אז לכן צריך להגיד את הפסוק הזה. זה פסוק של רחמים. כן, אמר רבי לוי בר חמא, אמר רבי שמעון בן לקיש, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע, שנאמר, ריגזו ואל תחטאו. אם ניצחו מותר, ואם לאו, יעסוק בתורה, שנאמר, אמרו בלבבכם. אם ניצחו מותר, ואם לאו, יקרא קריאת שמע, שנאמר, על משכבכם. אם ניצחו מותר, ואם לאו, יזכור לו יום המיטה, שנאמר, ודומוס לה. כאן הגברה נותנת לנו כמה עצות, שלוש עצות, איך להילחם נגד יצר הרע ולעמוד כנגדו. אז הגמרא אומרת, קודם כל, כותרת לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. מה זה ירגיז? שון כעס, אמר שם, מה זה הדבר הזה? ירגיז? ירגיז זה כעס, כעס מביא את דברים הכי חמורים שיכולים להיות. לא, ירגיז אדם יצר טוב, הכוונה, יכעס על היצר, יכעס על עצמו. למה אתה עושה ככה? אתה לא מתבייש להכניס את הקדוש ברוך הוא, לא הכוונה עכשיו להיכנס לטון או משהו כזה. הכוונה, בתוך ליבו יכעס על עצמו. אתה לא מתבייש, אתה ככה עושה, אתה נותן לך חיים, נותן לך פרנסה, נותן לך הרבה דברים. גם יש פה ושם חסרונות שאתה רוצה ועדיין לא קיבלת. אז מה, מה שיש לך, אתה נותן לקדוש ברוך הוא, ואתה עוד מעז ככה לעשות לפני הקדוש ברוך הוא. זה כוונה ירגיז. אז יש כאלה, וככה נראה לי רוב האנשים גם, אם זה לא מספיק להם, צריכים משהו יותר חזק. אז הגמרא אומרת, אם לא, אם תצחו בזה, מותר, אין הכי נמי. קודם כל, הגמרא לא שזה מהפסוק, בפסוק כתוב, ריגזו ואל תחטאו. מה הכוונה ריגזו ואל תחטאו? זה תחת את הסתרה, אתה אומר להתרגז, לכעוס ולא לחטא, לפי מה שאמרנו זה מצוין. הכוונה להרגיז את יצר טוב על יצר הרע, שיצר הטוב שבך יגיד ליצר הרע, למה אתה עושה ככה? ואז נמנה, אל תחטאו, לא דבר שחטאים. אז אם ניצחו מותר, ואם לא, יעסוק בתורה. יעסוק בתורה, שנאמר, אמרו בלבבכם. מה הכוונה? אדם שהוא עוסק בתורה, הגמרא אומרת שהתורה היא עשויה מאש. אז אוקיי, זה ברקע אש נאום השם. ואז נמנה, אם היצר שלך הוא מאבן נימוח, ואם ברזל הוא מתפוצץ, כלומר, אין דבר שיכול לעמוד נגד התורה. אדם שהוא שקוע בתורה, הוא שוכח מהכל. הוא לא מורכז בדברים אחרים. כמובן, אחרי שהוא נכנס ללימוד, לא לפני. לפני הראש אחד מבולבל, אבל אחרי שהוא נכנס, מתעמק, יושב בשיעור תורה, מקשיב, מאזין, אז נמנה הראש שלו מוסר מענייני העולם הזה, מוסר מדברים אחרים, ומנהו, פורש מחטאים. אז זה אחד העצות גם כן, או שאדם יכול, היום יש את כל הדברים הנגנים, כל הדברים האלה, גם כן, אדם לפי הולך בדרך, פה ושם, ייקח את הדברים האלה, זה מילה, או שלא יעסוק ויחשוב בדברי תורה, מילה, יפרוש בשאר העניינים. אז אם ניצחו מותר, אז מאיפה לומדים את זה? אמרו בלבבכם, מה זה בלבבכם? אז הבן איש חי מסביר, הבן איש חי, המפרשים מסבירים, אומרים בלבבכם כתוב, היו הדברים האלה אשר נוכים לצליחי היום על לבביך. אז ראינו שהפסוק אומר, הדברים, הדברי תורה צריכים להיות בלב. כלומר, יש דברים שאדם אומר אותה רק מהשפה ולחוץ, אבל בלב שלו הוא לא שומע. תורה צריכה להיות אצלך בלב תמיד, תמיד נמצאת אצלך בלב, תמיד להגות בתורה. אז זה אמרו בלבבכם. אם ניצחו מותר, ואם לאו, יקרא קריאת שמע. קריאת שמע גם כן יש בסגולה להרחיק את היצר. למה קריאת שמע זה ייחוד השם? שאדם לא סתם זורק את הפסוק הזה מהפה שלו, אלא מכוון את הפסוק של הפסוק, שמע ישראל השם, אלא נכון השם אחד. הוא מכניס ביראת שמיים. הוא יודע שהקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו, הוא בא לכולם כולם, אז הוא בא לך, הוא מתחיל לפחד. זה תגופה. רק שמע ישראל, בלי אהבת? בלי אהבת, רק פסוק שמע ישראל. שנאמר על משכבכם, מה הכוונה על משכבכם? דברים שאומרים על המיטה, לקראת שמה של המיטה, מה שאמרנו. אם ניצחו מותר, ואם לאו, יזכור לו יום המיטה שנאמר ודומוס אלא. אם אדם אחרי כל זה
לא ניצח אותו, יזכיר לו יום המידה, יתחיל לחשוב על יום ה-20, דברים, כל מיני דברים כאלה, וזה ירתיע את עצמו. יש לנו עוד פעם היום עושה את זה לעצמו, אחד התלמידים סיפר שפעם הוא שמע אותו, פעם הוא רואה דלת, שעושה, הוא שומע את האחר צריך לנו לדבר. ישראל בן, לא נראה לנו לשם שלא יעמוד, הוא עושה עצמו. אה, בן? בן? לא יודע. ישראל מאיר הכהן, בן מי? ידוע, ידוע, ואני אעבוד, יעבוד לדין, ואז הוא עושה את עצמו כאילו דנים אותו בבית דין של מעלה. אמרו לו, הוא למד את התורה, הוא מתחיל להגיד, יש לי בעיה אלוקים, הוא מתחיל להגיד את התורה, הוא מתחיל להגיד את התורה, הוא אומר, אוי, אוי לך ישראל, מה עשית, איך אתה שכחת, איך אתה לא יודע, אבל מה, אתה עדיין בחיים, אז יש לך את הזמן, יש לך את ההזדמנות, אז תנצל את הזמן. ככה היה מעורר את עצמו הדברים האלה. הוא מתקליט את התרחוב על התודשמה, אבל זה דרגות שלהם. היה רבי, רבי, זה שעשה את הסדר של תעני דיבור. רבי יצחק אלפיה, הוא סידר את הסדר הזה של התענית דיבור, מה שנוהגים בישיבות בסדר החיים, ויכול להיות גם פה, לא יודע. בוא נוהגים את זה, כן, קודם מתאספים, ושמות בתי... שמות בין... לא במשפטים. אה, במשפטים עושים... עושים את הלימוד. לא, לא, כן, כן. יש כאלה עושים בשבת. יום שלישי שתמוד ראש קודש משהו, לא? כן, הם אחר כך... סוף שלומים. לא, זה לא קשור לשבת. יש בשבט, יש יום שלישי, יש ב... זה בשעורים, זה כשלא שעורים. לא שעורים, בסדר. שעורים, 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 שעורים. שעורים, שעורים. אה? עוד שעורים. שעורים תש. כן, יש לך שעוד... עוד יותר שעורים. זה בשעורים, יפה. אז העניין הזה, הליכות של התהילים שלוש פעמים ותעני דיבור. חתן. זה כאילו, כן, חתן, כדי לחפר על העמוד הידוע. וזה הרבה האלה מאוד מסוגלים. אז רבי יצחק אלפיה, הוא סידר, היה לו יד שלהם מאוד חזקה. אז הוא פעם ביים לעצמו לוויה. ביים לעצמו לוויה. ידוע, הרבי מרדכי אליהו, שם אני נראה לי, קראתי, שהיה בא לוויה איזה שהיה קטן. כלומר, זה הכניס בנו פחד מחלחלה. ומה עשו? רואים אנשים, כל זקני ירושלים, הולכים אחרי מיטה, ובוכים, בוכים, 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 בוכים. מה, הוא אמר שהוא מת? אה? הוא אמר שהוא מת? לא יודע אם הוא אמר שהוא מת, אבל רואים אחרי מיטה, ופתאום רואים מיטה הולכת, והרבה אנשים הולכים ובוכים, ומתעצבים, מתעצבים והולכים, ומגיעים לקבר, הוא ככה מתנער מהטלית, ויושב שם ועומד להם ומתחיל לדרוש להם דברי מוסר. זה פחד אחד על הדבר הזה, מכניס יראת שמיים. אז אין, יזכיר להם המיטה, אז יזכיר לכולם, כל הזכיר לעצמם יזכיר לכולם. גם לעצמם וגם לכולם. זה מכניס מאוד יראת שמיים. אדם שיחשוב על זה, ידמיין את זה, זה באמת מכניס יראת שמיים. הבן ישנאי אומר, למה, מה זה? לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר. מה זה לעולם? כשהגמרא אומרת לעולם, זה בא לרבות. כלומר, בכל המקרים ובכל המצבים. אז הוא הביא כמה דברים שקודם נכונים. מה? אנחנו יכולים להגיד שזה יצר יצר טוב. יצר רע. בדרכים מה שהגמרא אומרת, למה לא? אדם שיחשוב על יום את זה, זה לא מפחיד. לא, מפחיד, אבל לא מתעסקים בשיטת המיטה, מה? אין לכם למי, אבל יש מקרים שאין מה לעשות. האדם נמצא, לא יודע, במקום פרוץ, או לא יודע, בכל מיני ניסיון שיש לאדם. כל דבר כזה שיש להם. לא, אתה לא מקטרג על עצמך. אתה לא מקטרג על עצמך. במה? בזה ש... אתה לא מדבר, אתה חושב על זה, אתה לא צריך לדבר. כי אומרים שיש תמיד הסיפור שבן אדם תמיד עושה איזה מעשה. לא יפתח פיל לשטן. כן, ואז השטן בא ואומר, אני רוצה כאילו לשפוט את הבן אדם, והשם אומר לו, ואין אחד אי אפשר, ואז הוא גורם לחבר שלו להגיד דבר עליי, ואז הוא אומר שתי עדים, ואז הוא נותן עליו מודש. כן. אז מה, איך כאן בגמר? מה הבעיה? אבל זה שאתה אומר על עצמך, זה שאתה אומר לך מה עשית, אז בעצם אתה קודם כל, המותר לאדם, מה זה בידוי? בידוי, אדם מתוודה על החטאים שלו. כאן הגמרא גם לא נכנסת לזה, היא נכנסת לעניינים בכלל לא יכול מזה. אז לבן אדם, היא אומרת, אה? בן אדם יכול להגיד על עצמו? מה להגיד על עצמו? שהוא עבר על גרף? שהוא לא בסדר. ברור. אדם בבידוי, כל יום. בבידוי. שהוא צדיק. צדיקים, אנחנו לא חטאנו. בבידוי. אין אנחנו יכולים לומר. אז למה אומרים שבן אדם אסור, בן אדם להגיד שעצמו, ששם לדוגמה שהוא טיפש, או בן אדם אסור להגיד לעצמו שהוא... כל המילות הגנאי על עצמו. זה אחרים, להגיד לאחרים משהו, אתה מדבר על אחרים. גם שהוא לעצמו לא הגיע יש. גם שהוא לעצמו, אני חייב מזה, עוד דבר. לעצמו, אדם לא יפיל את עצמו יותר מדי, ימצא גם מעצמו את המעלות. כן, אבל אם אתה פה אומר שאתה צריך בעצם שהוא... להגיד למה עשית, אז אתה... במקום, אתה תגיד... למה עשית ככה וככה, טיפש כמוך, או כל מיני דברים. אתה לא צריך לעשות בידיים, לא עניין, אני לא שייך. בידי, בידי לא שייך.
כן, גם הגמרא כאן מדברת עוד קודם מעשה, לא רק אחרי מה, לפני מעשה, אדם מגיע לזה ניסיון כלשהו, לא משנה במה. אז שהוא מתנסה בזה, יגיד, רגע, למה אני אעשה ככה? אתה לא מתבייש ככה לעשות לפני הקדוש ברוך הוא, ככה יגיד לעצמו. זה מה שירתי אותו, מבין? לא עוד מה שהיה, מה שיכול להיות. באותו רגע. כן, כן, באותו רגע. אז אמי שם אמרו, מה זה לעולם ירגיז אדם, הכוונה לעולם, הוא מארס דברים שמותר לאכול, אוכל. אתה יכול לאכול כל יום ללכת למסעדות, שההשגחה שלהם בהשגחת הבדס, מישהו ספקות, מישהו בעיות, כל היום מסתובב למסעדות. אבל זה לא טוב. גם בדברים האלה ירגיז אדם יצר טוב על יצר הרע. יגידו, מה, אתה באת לעולם הזה לבלות? גם בדברים כאלה שהם מותרים. גם בזה ירגיז את היצר טוב על יצר הרע. למה כאילו לזה, אז זה אומר, כל היום מסתובב במסעדות, יסיין את הרק מצפון בדרום, הנגבה, ים הנגבה, צפון הנגבה, אז זה ישר כזה כלום. אז לכן גם בדברים המותרים ירגיז יצר טוב על יצר הרע. ועוד דבר לעולם, ובי מעשה, באיזה תמיד חכם, הוא בא בירושלמי, אין תמיד חכם אחד שהיה אומר, היה שולה בפרקי אבות, אל תאמין בעצמך עד יום זקנתך. ככה היה שולה לעצמו, עד יום זקנתך. כלומר, ביום הזקנה כבר, לא פחד מהצערה, לא זה. אבל לא עוד יום אותך. אה? כן, אז הוא היה משלת. אתה רואה לו זקנה פחד יותר. אה? לא, אל תאמין, אל תאמין, הכוונה, אל תהיה בטוח כאילו שיש לי יראת שמיים חזקה. למה? כי תמיד היצר יכול לנסות את האדם, והאדם יכול לטפול. אז במשנה המסכת אמרו כתוב עד יום מותך, כלומר עד הרגע האחרון האדם לא יכול להאמין בעצמו, כמו שהגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא לא מייחד שמו על הצדיקים בעולם הזה שלי, פשוט שמו אין בקדושיו לא יאמין, גם הצדיק הכי גדול יכול להיכנס ברגע האחרון. דרך אגב בתענית, בסוף התענית דיבור שם, בביטוי שם כתוב, אה? יעקב אבינו פרן, נכון? נכון? הדברים האלה? נכון? נכון? אז החסיד הזה היה אומר, היה שונה לעצמו עד יום זקנתך, הוא לא קיבל את המסורת הזאת, אז זקנו את זה כזה, אבל לא, זקנה כבר, לא מפחד. אז הקדוש ברוך הוא הביא לו ניסיון, הביא לו איזה רוח אחת בדמות של אישה, שמגדלו אותו ורצה לחשוב. ואז הוא מיד, ואז הוא עצר את עצמו, ואז הרוח הזו אמרה לו, אל תדאג, אני רק כוח, אני באתי רק לנסות אותך, תחזור לחבריך ותשנה כמו כולם, עד יום מותך, אל תעשה שינוי בנוסחה. רוח. אה? זה הייתה רוח. רוח. בסדר? זה הרוח. נכון. נכון. לכל פנים, אז זה מעשה של ירושלמי שאומר, אמרו לו, תחזור לחבריך ותגיד כמו כולם. אל תאמין לעצמך, עד יום מותך. אז רבי ישראל, זה הכוונה לעולם יגיד את המסר. לא יגיד, הגיעו ימי, הגיע עבר גיל 80, עבר גיל... אין כזה דבר, לעולם ירגיז אדם יצא סוף על יצא הרע, אין שום פיתוח לאף אחד. עכשיו בסוף התענית דיבור, יש שם, בנוסף של התענית דיבור, אז בסוף, ממש בסוף, כתוב שם, עושים כמו התרת כללות, שמחרמים ומשמידים את כל החיצונים שנבראו מהאבון. אז שם כתוב, בתוך הנוסף אנחנו אומרים, מבקשים, שהקדוש ברוך הוא מבטלים כל מחשבה וכל דיבור לא טוב, וגם שיכול להיות ביום המיטה, שביום המיטה היצר מתעצם על הבן אדם ורוצה לומר לו שיכפור בהשם אלוקי ישראל חדש שלו. זה דבר לא מובן הדבר, אדם לא מבין דברים כאלה. מה, ביום המיטה אדם בדרך, איך הוא בכלל נמצא, חצי בעולם הזה, חצי בעולם הבא, ודווקא ברגע האחרון, המלאך המוות רוצה להגיד לו שיכפור, לשכנע אותו לכפור בקדוש ברוך הוא. זה לא נתפס, אבל אם צדיקים כאלה גדולים אומרים לנו שדבר כזה, זאת אומרת שדברים האלה נכונים, אז אתה יודע, צריך לדעת, זה לא נכון. במציאות. תאמין לאדם שכל... אדם יכול לטבול בדבר שלא מצוי. מה זה לכפור? מה זה לכפור? להגיד כאילו, לדוגמה, האם אדם עבר על כל מיני צרות בחיים? כמו שהוא שם, פתאום ביום איתה, המלאך רק תזכיר לו, הייתה כל כך הרמת אחת, ואז הוא יגיד, לדין ולדין, כאילו, אתה מבין? הוא רוצה משפט כזה לפה שלו, אה? אדם כזה, שהוא מגיע למצב כזה... כמו שבגע, אבל אני חושב, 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 אני ח
נמשיך. שגם מי שלא מקבל על עצמו הלכה מסוימת, שהוא לא רוצה לקיים אותה, הוא גם קופה. הוא לא קופה. למה? יש מי שאומר, לא... למה? אדם שלא מאמין, אפילו בעוד אחד מהתורה. לא מאמין, הוא מאמין, הוא לא רוצה לקיים. לא מקיים, הוא לא מקיים. אה, לא מקיים? אתה מקיים? זה משהו אחר. לא, זה מאמין שהכל אמת. אבל לא בא לו. לא בא לו. לא בא לו. אבל מה? זה לא בא לו. כולה זה לא קיים. גם הוא העונש שלו אבל הם טוענים שלא, חשוב שלא. הם יכולים לדעת מה שהם רוצים. אז זה, אתה חושב ככה, אבל יש לך חברים. אבל המציאות היא קיימת. אדם יכול לקבוע בהם בדבר, להבדיל את כל ההבדלות, סתם, סתם. זה איזה כפית, אדם, סתם, להבדיל בכל ההבדלות. אדם יכול להגיד שאין כפית? להבדיל בכל ההבדלות. אבל יש המציאות, זה לא נכון. אבל יש כאלה אנשים, זה מה שהוא אומר. זה בעיה שלהם. מחנמים, ודאי. יש כאלה אנשים. יש בית ספר לבנות, יד מרדכי, מלמדים אותם שם בקירה, נתנו להם עבודה, אני איבדתי את זה פעם אחת לשבתות. אחד, בת אחת עברה לשם, יד מרדכי. זה בנים לבנות. זה בנים לבנות ביחד, אולי גם רב עליי. בקת ערוב יש שם, בסדר, אז עוד דבר. שם, בת אחת עברה לשם, אני שמעתי ממקור נאמן. עברה לשם, נתנו לה עבודה לעשות אם יש אלוקים או אין אלוקים. תגיד מה זה דבר? היא יכולה להתבלבל בדרך. היא יכולה תוך כדי מחקר להתבלבל. בוודאי, בוודאי, בטח. אלה שכבר אמרו להם, זה מבלבל לגמרי. זה מקום של כפירה, לא צריך... אמרו ישראל כחכמים, אמרו ישראל כחכמים, אלו שיודעים טוב את התורה, יכולים כאילו לחקור טוב את התורה עם אלוקים או אלוקים. איפה אתה מדבר? כמו בקיבוץ? כן. יש כמה וכמה ששלחו את המשהו שם. הם בכלל לא יהודים שם, הם לא יהודים אני חושב. אה, לא יהודים בכלל? לא, לא יהודים, למה לא יהודים? לא יהודים, לא יהודים. אנשים ממושב מסוים. לא יהודים, בעלי חשוב, יהודים בכל. בעיניים לא יהודים. והעיניים לא יהודים. בסדר, הרבה מהנכדים. אני מכיר שם מישהי אחד שעובד באיזה משרד שאני עובד עם קבלן. הרבה של הרבה ערבים, למה היא אומרת שיש איזה מחבל יהודי על ברוך בל של זכרונו לברכה שהוא גרם לבעיות, מחבל יהודי קוראים. אני אספר לך, פעם נתקלתי בבאר שבע עם ראש מונה, בטנדר, הלך לי ראש מונה. עד שהגעתי מ-4 בצהריים, הגעתי 12 בלילה הבית. כל תחנת דלק אני עוצר, סמיים, נותן לו להתקרר, עוד פעם מבאר שבע, לאופקים, לנתיבות. הגעתי ליד מרדכי מונוע רותך, אמרתי נשים מים. אחרי שלקחתי טיפת מים מהברז, המתדלק סגר את כל המים. שכל התחנה, שאני לא אקח מים. יהודים הערבים. פעם נתקעתי שם בלי סולר. באתי עם ג'ריקן, אמרתי לו, קח כסף. הוא אומר לי, לא, אני לא מוכר לך במזומן. רק בוויזה. לא אין לי ויזה, קח מזומן. זה יהודים או לא יהודים? זה יהודים. זה לא קשור לגבי. זה ערבים. טוב, אני זה באמת... אתה יודע, סוגר לך את הברז מים, אין את הגורם מזה. יש כאלה חושבים, יש כאלה חושבים... סגר לי את המים. הם רוצים ש... מה עשיתי להם? נכנסתי כולי שחור לתוך המסעדה שלהם. נהייתי להם בקרקים ולכן שומעים אותם למקומות האלה. ואני חושבים שהם עושים את זה לא חזיר שם. הם עמדים את הילדים שלהם בידיים בצבא הזה. הרבה לוקחים אותם לשם, אני שמעתי. הם לוקחים אותם לשם כדי ללמוד כל מיני בגוד, כל מיני דברים כאלה. מרץ יהודים. זה כן מהמושל, מהמושל. מה חושבים לעצמם? שהם יותר טובים, יותר צדיקים. הם מנתקים אותם על כל המורשת. מהמושל הזה. מהמושל הזה, כמה? לפחות שלושה, אה? יש שם שלושה. שלחו ילדים לשם. עוד ילדים לשם. חבל, חבל, תגידו להם. לא יודע, ההורים מה, לא יודעים מה ההורים. לא יודעים, לא מדעים מאוד, איך שם? תגידו להם, אני לא יודע מי הם, אני באמת לא יודע מי הם. אני שמעתי רק על כמה. אני שואל אותך מי שמוכר במרץ, הוא יהודי או לא יהודי? מה? זה לא יהודים, זה לא יהודים. לא יהודים, זה לא יהודים. הסלוגן שלהם, הסלוגן שלהם בבחירות היה, העובדות מדברות בעד עצמם, ואז העובדים שלו מהם עובדים. טוב, הלאה, הלאה, בואו נמשיך. אתה מסר את ברכות, דף ה' עמוד א'. ואמר רבי לוי בר חמה ורבי שמעון בן לקיש, מה היא תכתיב
ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי להורותם. מה הדגש? ואתנה לך את לוחות האבן, התורה והמצווה. מה התורה כל כך מפרטת? מה היא רומזת לנו בזה? אומנם הממרה הזאת לא כל כך קשורה למה שאמרנו למעלה, אבל בעל הממרה הזאת, בעל האמירה הזאת, זה אותו מי שדיבר למעלה. אז בדרך כלל שהגמרא מביאה איזה חכם אחד שאמר איזה חידוש בסוגיה שלנו, היא מביאה עוד חידושים בשמו בשאר דברים אחרים. ולמה היא עושה ככה? אמרנו, כי פעם היו עובדים בעל פה. אז איך היו עושים להם כל מיני תרגילי זיכרון כדי שיוכלו לזכור את הגמרות? אי אפשר, אתה עובד בלכות קריאת שמע, תגיד את כל הדברים ששייכים לקריאת שמע, לפעמים זה קשה. אז דברים אחרים לא תזכור. אז לכן כשמביאים איזה חידוש מסוים בשם מישהו בלכות קריאת שמע, מביאים עוד כל מיני דברים בשמו, וככה אתה זוכר, אחד מזכיר אחד את השני. כן, אז הגמרא אומרת, לוחות אלו עשרת הדיברות. תורה זה מקרא, והמצווה זו משנה. אשר כתבתי, אלו נביאים וכתובים. להור אותם, זה גמרא מלמד שכולם ניתנו למשה מסיני. כאן התורה כללה לך את כל התורה כולה, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. להגיד לך שהכל ניתן מסיני, לא תגיד, היו כאלה במשך התקופות של עם ישראל, צדוקים, מיתוסים, כל מיני תקופות, קראים. תודה, מה פתאום, מה שקיבלנו, עשרת הדיברות, יש כאלה אמרו עשרת הדיברות, יש כאלה אמרו טוב, התורה שנכתב, אני שם של תורה, אבל משנה, איפה הבאת המשנה? איפה הבאת הגמרא? מה אתה מוסיף לנו כל מיני מצוות, כל מיני דברים שעוקרים בתורה? אבל הגמרא אומרת כאן, ללמדך שהכל ניתן למשה מסיני, כל רב והעביר את זה איש מפי איש, איש מפי איש, עד משה רבנו, כמו שכתוב במסכת אבות, משה קיבל תורה מסיני, ובשרה ליהושע ויהושע לסיני. מה משה קיבל מסיני? לא רק תורה שנכתב, גם תורה שבעל פה והמשניות. אתה רואה שם 40 או 40 לילה, מה למד שם? מה למד שם? רק את התורה שבכתב? לא ראית הכל. כמו אומר המסכת נאות, אפילו מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש. כל החידושים הכי קטנים שיכולים להיות, משה קיבל את הכל. רק זה לא יצא לאור, זה היה רק פקוח. בפועל זה יצא במשך הדורות. איך זה רמוז בפסוק? לוחות, ואתן לך את לוחות, אלו עשרת הדיברות. על הלוחות, משה שהוריד מהר סיני, היה כתוב עשרת הדיברות. תורה זה מקרא. רש"י מסביר למה התורה נקראת מקרא, כיוון שמצווה, הוא נקרא מקרא כמצווה לקרות בתורה, יש לנו מצוות קריאה בתורה, אין לנו מצווה לקרוא משנה, יש מצוות לימוד תורה, מצווה בפני עצמה, אבל מצוות קריאה בתורה זה רק בתורה שבכתב, בבית הכנסת יש מצווה, זה ספר תורה, לברך, אז לכן התורה נקראת מקרא, יש מצווה לקרוא. אז מה אתה קורא בסידור? מה אתה קורא בסידור? מה זאת אומרת? יש לך ברורי לתורה. נכון. לא הבנתי. אבא? עכשיו, אתה לא קורא את התורה, אתה קורא... זה לא נקרא סידור, אתה קורא את התורה? קריאה לתורה זה מה שקורה בבית הכנסת. יש כל מיני. אין מצוות קריאה, קריאה מצד עצמה, חוץ מקריאה בתורה. לא, מה שאתה קורא בשחרית? מה זה בשחרית? בבקוד השור? בבקוד התורה? כן, נו. מה זה? לא, זה החיים, תקנו את הברכות האלה לפני שאדם לומד תורה בבוקר, תיבח את הברכות האלה. אוקיי. זה לא קשור, כן. והמצווה זו משנה. למה? כיוון שבתורה אין לך את המצוות לפרטים, יש לך בצורה כללית. המשנה היא קצת יותר מפורטת. אז המצוות יותר מפורטות, לכן המשנה מכונת בשם מצווה. אשר כתבתי, אלו נביאים וכתובים, שהם כתובים לנו, שמסרו לנו את זה מכוח הרדו את כל הנבואות. להור אותם זה גמרא, להור אותם לשון הוראה. גם אחרי שאדם פותח ספר משנה, רואה, יש הרבה דברים שכתובים במשנה, כל מיני פרטים, פרטי פרטים, מה הסיבה שהוא אמר חייב, מה הסיבה שהוא אמר פטור, מה הדין במקרה הזה, זה כל זה הוראה, הוראת הלכה, שזה נאמר בגמרא, בגמרא שלנו, בכל הש"ס, בתלמוד בבלי, יש לנו את כל ההוראות שצריכות, ומשם למדו במשך הדורות גם כן, דור אחר דור, כל מיני דברים שהתחדשו. כל זה למדך שהכל ניתן למשה מסיני. אמר רבי יצחק, כל הקורא קריאת שמע על מיטתו, כאילו אוחז חרב של שתי פיות בידו, שנאמר, רוממות אל בגרונם, וחרב פיפיות בידם. מהי משמע? אמר מוזוטרה ויתמר הבשה, ברשע דעניינה, דכתיב יעלזו חסידים בכבוד, ירד לנוע משכב אותם, וכתיב בטרי, רוממות אל בגרונם, וחרב פיפיות בידם, נסביר. מה אומרת? אמר רבי יצחק, כל מי שקורא קריאת שמע על מיטתו, קריאת שמע של הכיתה, כאילו אוחז חרב של שתי פיות. מה מיוחד חרב של שתי פיות? פיגיון, פיגיון. הוא פוטל משתי כיוונים. אם באים לפניו מכמה כיוונים, אז זה לכאן, לכאן, ימינה, שמאלה, ועולים מכל הכיוונים. פשטה. אין לו את המזיקים. כן, זה כבר המשך. שנאמר רוממות אל בגרונה וחרב פיפיות בידם. אז ראינו בפסוק חרב פיפיות בידם. אמרתי כבר, מה הקשר? איפה אתה רואה שזה נאמר לגבי קריאת שמע על הכיתה? חרב פיפיות בידם. אז מה?
עומד הגמרא, אמר מורזות רב יתם הרב השם, מרשת דעניינה, תלך לתחילת העניין של הפסוק שמה כתוב, יעלה זו חסידים וכבוד ירננו על משכבותם. ירננו על משכבותם, כלומר יאמרו איזה דברי פסוקים, איזה משהו על משכבותם, דהיינו משהו על המקדש. וכתיב בזר, אומרת את בגרונם, אז בחרף גלגלם, אז אתה רואה שזה נסמך לעניין שאומרים דבר מסוים על המקדש, וזה קריאת שמע על המקדש. למה לא כל החרבות פיפיות? מה, עבוד היום? למה לא כולם יעשו את כולם פיפיות? למה יש... כמו עם איך קוראים לזה, שיער את המלך, איך לא קוראים לזה? אהוד, גירה, אני מגיע את זה לבד, תקל על זה לבד. טוב, על כל פנים, איפה רמוז גן החסוך של קריאת שמה? זה אמרו המפרשים רמז. רוממות אל בגרונם. איזה פסוק הוא הכי שבח שמרומם את הקדוש ברוך הוא? זה ייחוד השם. ייחוד השם. אדם שיגיד כל הפסוקים שבעולם, אבל הוא מאמין חד ושלום בשיתוף וכדומה, לא שווה כלום. ומה? בשיתוף. זאת אומרת שיש עוד עוזרים, כל מיני לקדוש ברוך הוא. בשיתוף, שלא רק הקדוש ברוך הוא מנהיג אותו, אלא עוד כל מיני דברים. הדבר, הפסוק שהוא מעל כולם, זה פסוק שמע ישראל. רוממות אל הרוממות של הקדוש ברוך הוא, זה הפסוק הזה של ייחוד שמו. שמע ישראל, השם אלוקים, השם אלוקים. מה, קדיש? אין מילתו. קדיש, אתה מעלה את הקדוש ברוך הוא. זה קדיש ישר, זה לא כתוב בתורה. לא, גם קדיש זה לא פסוק בתורה, משהו שנאמר בתורה. מה שנאמר בתורה. כן, הלאה. ואמר רבי יצחק, כל הקורא קריאת שמע על מיטתו, מזביחים בדלים המנו, שנאמר, ובני רשף יגביהו עוף. ואין עוף אל התורה שנאמר, תעיף עיניך בו ועינינו. ואין רשף אל המזיקין שנאמר בזה רעב ומחומי רשף וקצב מרירי. כן, אומרת אגב, מי שקורא קריאת שמע על מיטתו, מזיקין בטלים, איזה מזיקין? רבנו הרי כותב, יש מהם מביא, כל מיני מזיקין שדברי מהעבונות של הבן אדם, יכולים להיות הרבה הרבה מזיקין מהעבונות שלו. בקריאת שמע שהוא אומר, הוא הורג אותם, משמיד אותם. יכול להרוג עד כ-1,200 בערך מזיקין בפעם אחת. פעם אחת. כאלה מוחרף בפיות, שורגת הרבה, כפול. טיפול מצדך אלף, ובא מניח עליך רגש. גם ימינה וגם שמאלה, ידי החיים הזאת, שתי פיות. אז זה מי שקורא קריאת שמע על מיטתו, קורבן שמכוון, לא קורא אותה ככה תוך כדי שינה ומתחיל לבחור באמצע. אבל מה שקורא אותה כמו שצריך. קורא אותה כמו שצריך. כן, מכוון, לפחות פשוט של המילים, לא איזה משהו. זה מדי אמר. שנאמר, מה הרבה זה הפסוק? איך זה מצד הזה הפסוק? שנאמר, ובני רשף יגמיהו עוף. בני רשף, הגמרא אומרת, זה המזיקים, כמו שאני אומר בהמשך, בזה רעב ולחומי רשף וקטל מרי. קטל מרי זה מזיקים, גם לחומי רשף זה מזיקים, רשף זה מזיקים. אז ובני רשף, הפסוק אומר, ובני רשף יגביהו עוף. כלומר, מי יסלק את הרשף, את המזיקים? עוף זה כינוי לתורה. איפה מצינו עוף לתורה? שנאמר, תעיף עיניך בו ועינינו. זה פסוק כזה, פסוק במשלי. מה זה קשור אליהם? אפשר הפסוק בכלל לדבר, מה עכשיו שואל? התעיף עיניך בו ואין זה לדבר על התורה. הגמרא אומרת שאדם שלומד, לומד, לומד, לומד תורה. אבל אם הוא מסיח דעתו מהתורה, התעיף עיניך בו ואיננו. אדם ממצמד קצת בעין, זה רמז. אדם ממצמד קצת בעין ולא מסיח דעתו מהתורה, התורה בורחת ממנו. פעם משתגחת ממנו. תמיד צריך להגות בתורה כדי שלא תשתגח ממך. אז לכאורה, מה הקשר לתורה? התעיף עיניך בו, זה חוזר על העיניים, התעיף עיניך. העיניים, אם אתה תעיף אותה, אם אתה תסלק אותה מהתורה, ואיננו, אתה לא תשתקח, מה הקשר לתורה? אז המרשה אומר שקבעת הגמרא על סוף הפסוק. יש הרבה פעמים שהגמרא מביאה בתחילת הפסוק ומתכוונת לסוף שלו, בגומר, כותבים את תחילת הפסוק, וכותבים ו' ג' ב' בגומר, כלומר, הכוונה להמשך של הפסוק. ההמשך של הפסוק הוא, לא זוכר את הפסוק בעל פה, הנה, כאן מבין את הפסוק. עדיין פניך בו ואיננו, כי עשו יעשה לו כנפיים, כנשר יעוף השמיים. אז ראינו, כנשר יעוף השמיים, כלומר שהתורה הזאת תשתקח מהבן אדם כמו נשר שעף בשמיים, כמו שהוא טס במהירות, ככה גם כן התורה תשתקח מהאדם שמסיח דעתו ממנה. אז מצינו כאן שהתורה נמשלה לעוף, לדבר שמתעופף. אז זה הכוונה, הוא בני רשף, יגביאו עוף, על ידי העוף, הדבר שמעופף שזה התורה, אז הסתלקו ממנו כל המזיקים. הבן ישן מביא דבר יפה מאוד, אומר למה באמת כינו את התורה לעוף, מה הקשר עוף, אדם ש... אז הוא אומר, יש אדם שלומד תורה, לומד תורה לשם כבוד.
שם כבוד. התורה הזאת, שהוא לומד לשם כבוד, היא קשורה באדמה, קשורה בחומריות שלו. היא קשורה לדברים גשמיים. אבל לא כן אדם שתומד תורה לשמה, לומד כדי לקיים את התורה, כדי לעשות הציווי של הקדוש ברוך הוא, אז זה עושה פעולה למעלה בשמיים, עושה הרבה דברים גדולים בשמיים. כמו העוף שעולה לשמיים, ככה התורה שלו עולה למעלה, למעלה בשמיים, עושה את כל התיקונים שצריכה. אומר, היה מעשה באיזה רב אחד, נכנס לבית המדרש, עוד כולם צועקים, מה אתה מקשה ככה, לא נכון, זה מקשה, זה מתארי, צחקות שם צעקות, עוד מהסטנדרים, עושה את העוף שם. ואומר, תשתי דפיקות, אמר, תשמעו, אני רואה, תשמעו, כל האולם כאן מלא בתורה, מלא בתורה. הוא אומר, טוב, הוא חושב, אז הוא בא, זאת אומרת שאנחנו לומדים תורה, לא הבנתם אותי, לא הבנתם אותי. אבל מה הכוונה? אתם יודעים, אדם שלומד תורה לשמה, התורה שלו עולה למעלה עד השמיים. אבל כאן בגלל, באותו בית מדרש, לא לומד תורה לשבוע, אז רק להתנגח, לנצח, אני צודק, אתה צודק, כל אחד הזה לנצח, אז התורה לא עלתה לשם, נשארה בחדר, אז הוא נכנסתי לכאן, הוא אומר, הכל מלא מלא בתורה, אז זה לא טוב, אתה מסחרת השמיים. אז קיבלו את המוסר הזה והתחילו ללמוד יותר בעדינות. אז לכן התורה משולה לעוף שמתחופף. כלומר, האדם לומד תורה לשמה, אז הפעולה של התורה שלו עושה פעולה גדולה מאוד בשמיים. אמר רבי שמעון בן לקיש, כל העוסק בתורה, איסורים בדלים הימנו, שנאמר, ובני רשף ירבירו עוף, ואין עוף אלא תורה שנאמר, התעיף עיניך בו בעינינו, ואין רשף אלא איסורים. שנאמר, מזה רעה ולחומי רשף. ראש תקיע, רבי שמעון בן לקיש, אומר דרשה אחרת, כל מי שעוסק בתורה, איסורים בדלים הימנו. יכול להיות שזה בפועל איסורים בדלים הימנו, יכול להיות שמכוח הלימוד שלו בתורה, הוא שוכח כבר מהאיסורים שלו, כבר נכנס לעונג רחק, כמו שאדם יש לו איזה צרה, אז מביאים לו איזה כלי לנגן לו, אז זה אומר. נו, ומה, פתאום הוא מרגיש טוב, מה זה אומר? שפתאום נעלמה הצרה? פתאום הוא לא הציד את ה-100,000 שקל שלו? לא! כמובן יש משהו שנתן לו קורת רוח, הוא שכב מזה, שיח דעתו מזה, מה שהיה היה. בדיוק, סיפוק בלב, ממלא לו את החיסרון, בדיוק. אז אותו דבר בתורה, לימוד התורה, אדם שלומד תורה וחשק, אדם שלומד דברים שמעניינים אותו, לא לימוד דברים קשים, דברים שמעניינים אותו, זה ימלא לו את החיסרון, ואז אם לא, ירגיש טוב עם עצמו. אז איסורים ימלא בדלים ממנו. איך הוא למד את זה? שנאמר, ובני רשף יגביאו עוף. הוא דרש את הפסוק שהבאנו לפני כן, אבל בצורה קצת שונה. בני רשף, אז הוא למד. רשף זה איסורים, למעלה ראינו רשף זה מזיקים. אז הוא דורש, הוא אומר שרשף גם כן זה איסורים. למה? מזרע אב ולחומי רשף. מזרע אב הכוונה אנשים שהם כבר הגוף שלהם נעשה צנוע מהרעה, מחמת רעבון. ולחומי רשף, אז המפרשים מסבירים, הכוונה גם כן סוג של איסורים, כיוון שזה, הפסוק הזה הזכיר גם כן מיני איסורים, אבל לחומי רשף הכוונה גם כן מיני איסורים. אז בני רשף, כלומר איסורים שמגיעים על האדם, יגביהו, מי יסלק אותם, מי יבדיל אותם מהאדם, העוף. מה נקרא עוף? לתורה, שנאמר, תעיף עיניך פה בעינינו, על ידי שאדם לומד תורה, עוסק בתורה, אז זה מן האיסורים בדלים ממנו. אמר לרבי יוחנן, רבי יוחנן מקשה לרבי שמעון בן לקיש, ידוע שרבי יוחנן היו חברותא של רבי שמעון בן לקיש. ראש לקיש הרי ידוע שהיה חזר בתשובה, היה ראש השודדים, היה ראש לקיש, ראש השודדים לשון ארמית. אבל חזר בתשובה ו רבי יוחנן קירב אותו, לדעת, לימד אותו, ונעשו חברות, אז עמדו, עמדו, אז רבי יוחנן היה חברות, אז היו עומדים הרבה, אז כאן רבי שמעון בן לקיש אמר דבר, רבי יוחנן הקשה לו, אמר לו, הדבר הזה שאמרת, אפילו תינוקו של בית רבן יתעין אותו, שנאמר, ויאמר, אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך, וישר בעיניו תעשה, והאזנתה למצוותיו, שמעת כחוקיו, כל המחלה ששמתי במצרים, לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך. למה אתה באת ללמד אותנו שמי שלא עוסק בתורה איסורים בדלים ממנו? כל יום אנחנו אומרים את זה, לא כל יום, כאילו. הוא אומר, זה פסוק מפורש, אני חושב שבית רבן לומדים את זה, אפילו מי שלא למד את הפסוק, אתה הבאת לי פסוק, ובני רשף הגביאו עוף, זה פסוק שכתוב, כתוב באיוב, איוב נראה לי, נכון? באיוב, פסוק הזה כתוב באיוב. אז יכול להיות שתינוקות של בית רבן לא הגיעו לאיוב, אבל גם פסוק שכתוב בתורה, פרשת בשלח, כל המחלה שעשים מצרים ועושים עליך, כי אני אשר מופתך, מה כתוב בתחילת הפסוק? אם שמוע תשמע לכל השם אלוקיך, ואשר מנת, אם תקיים את התורה, תעסוק בתורה, אז כל המחלה לא עושים עליך, כי אני אשר מופתך. אז הנה אתה רואה שמי שעוסק בתורה, אין איסורים, הקדוש ברוך הוא לא מביא עליו, לא מחלות, לא בעיות, לא שום דבר. אז מה אני באת לחדש לנו מפסוק באיוב? אלא, תדרוש דרשה אחרת. כל שאפשר לו לעסוק בתורה ואינו עוסק, הקדוש ברוך הוא מביא עליו איסורים מכוערים ואוכרין אותו, שנאמר, נעלמתי דומיה, החשיתי מטוב, וכאבי נעקר. ואין תומד התורה, שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו, עומד דרשה אחרת, תדרוש, הפסוק הזה,
כלומר, על העניין הזה קדוש פסוק דרשה אחרת. אדם שיכול לעסוק בתורה, אדם שיש לו שעות פנויות במשך היום, יש את הזמן של המנוחה, של האוכל, יש לו שעות פנויות. במקום זה קורא עיתון, או יפתח השם לפי העיתון, או פותח כל מיני מחשבים, כל מיני זה. אדוני, אתה יכול לעסוק בתורה ואינו עושה? הקדוש ברוך הוא יצא לפי עליו איסורים מכוערים ואוכלים אותו. מה זה איסורים מכוערים? אני שואל, אומר, איסורים, מה זה איסורים? יש איסורים יפים, איסורים, מה זה איסורים מכוערים? זה פשוט אפשר להגיד, יש אדם שיש לו כאבים פנימיים. כאבים פנימיים, זה לא דבר מכוער, יש כאלה, אדם שקיבל איזה חבלה, איזה פצע גדול בפנים או בגוף שלו וכדומה, אז זה איסורים מכוערים. אבל יש דברים פנימיים שלא מכוערים, זה פשוט אחד. אבל יש הלוויות שלנו, הוא אומר, יש איסורים, האיסורים של העוני, אדם שהוא עני שאין לו כסף, אין לו בגדים לדבוש, לובש דברים מתולעים, מתולעים, זה איסורים מכוערים, הם אוכלים אותו בעיני הבריות. למה? אפילו אדם עני שאין לו שהוא עני, שאין לו כסף, אין לו שום גרוש, ויבוא לך עם איזה דבר יקר. הוא מספר סיפור שם, הוא אומר, היה שתי חתנים. אחד חתן עשיר, אחד חתן עני. נכנסו לבית הכנסת, לבית המדרש. יחסו אוטומטית יותר לעשיר. רגע, אז לא התייחסו. הוא אומר, העשיר הזה נכנס עם חגורה מצמר גפן, חגורה פשוטה. פעם היה לא חגורות מאור, חגורה כזה צמר גפן, מבדים. עם חגורה פשוטה, והיה לו איזה טבעת, טבעת עם, לא היה לו אמיתי, זה סתם איזה משהו מזכוכי. נכנס לשם, והאנשים מדברים ביניהם, אומרים, כמה שווה לדעתך החגורה הזאת, השווה הזאת, פחות שתי דינרי זהב. פתאום, פעם משמונה דינרי לא תמצא דבר כזה. החגורה הזאת באמת כלום גרושים, זה יצא מרקפת בכלל. אבל מה, הוא אדם עשיר. אדם עשיר, אז אוטומטי נותן תחושה לבן אדם, בטח כל דבר, כל סיכה שיש לו, כל סיכת ביטחון, היא שווה אצלו איזה 100 שקל. אז חושבים שהחגורה הזאת שווה 8 דינרי זהב, ואתה פחד בכלל, לא תמצא את זה פחות מ-400 דינרי זהב בשוק, זה לא נמצא כאן, בשוק האפור תמצא את זה בכלל. אין כזה דברים היום, מה זה דברים היום? ואילו האדם העני, ליום חופתו, נזכן, אמר, מה, אני אבוא עם חגורת צמנגים? אני אבוא עם משהו משובע. אז הוא הולך, שאל מהשכן שלו, ליום החתונה שלו איזה חגורה מיוחדת, יפה, מבטו, וגם בקשר ממנו שישאיל לו טבעת, בזמן היו הולכים טבעות, אז לדור האחרון גם האנשים היו הולכים לטבעת מצוי. אה? זה לא כל כך טוב, כי זה לא מצוי, אז לא כל כך כדאי. אתה יודע שהם נישואים, זה טוב או שזה כאילו לא עושים? היום לא כדאי לעשות את זה, כי הם לא רגילים לזה, זה נראה מנהג נשי יותר, אתה מבין? זה עניין שלא יתבש כאילו גבר. פעם, לא כל בג'רבה גם, זה לא מה? לא ראש השיבה. לא רואים בראש הרבה מהם, זה לא טבע, קיבל טבע. השואלה לארץ, לא לובש את הכולי, אבל בליל פסח אמרו לי שהוא לא ראש, אתה היה לובש את זה. למה? היה לי בני חורים, אני חושב. גם יכול שהוא כבר הפסיקים, אני לא יודע. אבל אז ככה וככה הוא היה עושה. אבל ביחד, לא, אף פעם לא ראית עושה, טבעת, זה לא מתאים. על כל פנים, אז אותו אחד שאל מהשכן שלו טבעת עם יהלום מיוחד. באמת, יהלום אמיתי, ששווה הרבה. אמרתי, חתונה, היום, אחר כך, השם, הברות, עשו לך את הכל. והוא נכנס לבית המדרש, ואנשים הולכים לדבר ביניהם. חגורה זה כמה שלכם, חצי דינר בקושי, כמה פרוטות. וזו חגורה אמיתית, חגורה לא מזויפת כמו של העשיר הזה, שזה יהיה קמצן על עצמו. והטבעת כמה, זה כמה גרושים, כל דינר זר אחד, אתה רוצה דבר כזה. אז מה רואים מכאן? האדם שהוא עני, איזה מכער את עצמו בין הגוד. גם הדבר שיפה אצלו, מכער, הוא מרגיש כעור אצל אנשים אחרים. האנשים האחרים מכערים אותו. למה? בגלל שהתחושות שלנו, זה נקרא איסורים מכוערים. על זה מה שהגמרא אומרת. אדם שיש לו זמן לעסוק בתורה ואינו עוסק, הקדוש ברוך הוא מביא עליו איסורים מכוערים ועוכרים אותו. איפה למדנו את זה שנאמר? נעלם מדומיה, החשיתי מיתו וכאבי נעקר. מה הכוונה? נעלמתי הכוונה, נהיה אילם. כלומר, האדם שתק, לא דיבר מאומה. החשיתי מיתו. מה זה החשיתי? מלשון אשתו, מלשון שתיקה. יש פסוק לא משנה, כל פעמים גם כן יש לשתיקה, חשבתי מתוב. מה זה טוב? אומרת הגמרא, אין טוב אלא תורה. אז חשבתי מתוב הוא חייבי נעקר. כלומר, כאב שמגיע על בן אדם כזה הוא נעקר, הוא נעשה דבר מכוער. איפה למדנו שטוב זה תורה? שנאמר, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי על דעזור, ולקח טוב זה התורה. אצל אשכנזים, לעוגיות, עוגיות שעשו, נדמש לנו לקח, לקח כל זה. אז זה אומרים לקח, לקח טוב. ודאי זה כל מיני חלק, אבל אומרים דרך על הצד, יש אשכנזים ביידי שאומרים עוגיות של עשויים מדבש, אומרים לקח, לקח. אז זה לקח טוב. כנראה התורה שהיא מתוקה מדבש. אומר את זה כבר, אמר רבי זירא, ייתן לרבי חנינא, בר פפא, בור אה, שלא כמשנת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. מידת בשר ודם, אדם מוכר חפץ לחברו, מוכר עצב, ולוקח שמח, אבל הקדוש ברוך הוא אינו חי. נתן להם תורה לישראל ושמח, שנאמר,
כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. אומרת לך, בוא תסתכל דבר מיוחד במי. אדם שמוכר את הבית שלו, מוכר את הרכב שלו, בדרך כלל מוכר הוא עצב, נכון שהוא מקבל את הכסף, אבל למה אדם מוכר את הבית? סתם מתחשק לו. מוכר את הבית, פשוט תקדם לו עוד בית טורפת. רגע, רגע. יש הרבה שכאשר הם מוכרים, תגיע לדבר. יש אדמר, אדם שמוכר בדרך כלל, הוא מוכר עצב. למה הוא עצב? כי האדם סתם ככה לא אומר, לא מוכר את הקרקע שלו, לא מוכר את הבית שלו. למה קרקע זה דבר חשוב מאוד. אדם הוא מוכר ונכנס לחובות. אם זה מוכר, אם הוא מוכר בשביל כאילו... תתקדם, אתה צודק, גם כאשר הרבה ישי אומר דבר כזה, הוא אומר, באמת, הוא מקשה את הקושייה, הוא אומר, לכאורה, מה זאת אומרת, מה, בדרך כלל המוכר הוא עצב? למה? יש אנשים, עד הרבה יכול שיש לו גם עוד בית, למה אתה הולך רחוק? למה אתה נגמר? אם יש לו עוד בית, שתי דרך הוא... עכשיו, אתה יודע למה במאה אחוז, במאה אחוז. בדיוק. אז למה אתה אומר שהמוכר עצב? הוא אומר, גם במקרה כזה שהאדם מוכר כדי להרוויח כסף, יש לו יותר, אבל לפעמים הוא עצב, למה? כי הקונה רימה אותו. קונר יכול לרמוד אותו במהר, לפעמים יש אנשים שמענים אותו, מה אתה עושה במחיר הזה, מה פתאום, בשוק אני מוצא את זה, וזה ככה מבלבל אותו, זה נקרא לפי ההלכה, הונאה. לא כללי, לא כללי. הונאה. אסור את זה? שתי פנים. לא כללי. מה, אסור? אם אתה עובד עליו, אז... להתווכח. אתה יכול להיות משחק. אם אתה עובד על דברים נכונים, תשמע אדוני, אני פשוט יכול להשיג את זה וזה, אבל אתה נמצא כאן על... במקום... נידה, אז אתה מוכר את זה באוטו האחרון, כמו שכאן איזה ילד, במקומות שירים, ארטיק עולה איזה 10 שקל. למה? כי אין לה נמצא. אז לכן זה... זה מותר לשאול על ידי מקום בקבוצות יקום? אין לא רואה, אפילו למתור במיליון, זה בעיה שאתה, כאילו, אתה רוצה תיקה, אתה לא רוצה, אל תקנה. אתה מודע למחיר, זה לא שהוא מרמל אותך משהו כזה. זה לא קורה, מה שהוא רוצה. זה עונה? הוא אומר ש... למה, אין כזה שוחד, הוא עונה כמדם באי ידיעה, כאשר יש לי ידיעה ביניהם, אתה אומר, לא, אה, זה המהר שלו, זה המהר שלו, רק הוא הולך יוצא מהמש בחלות, הוא הולך עבוד עליי, ומאה שקל פחות, מה המחיר? זה נקרא עונה? אז שתי סיבות יכול להיות שדם שמוכר חפץ הוא יעצב, או באמת שהוא מוכר את זה מחמת, שהוא צריך לכסות חובות, וקשה לו להתפרד מהרכב שלו, מהדירה שלו, אבל מה יעשה? החובות לא חסים אותו, הנושים באים, אז לכן הוא מוכר, הוא עצב, או סיבה שנייה, שהלוקח עינה אותו, כלומר רימה אותו במחיר. אז שתי סיבות. אז הוא אומר, הגמרא כאן אמרה לך מקרה שוודאי מוכר עצב. למה? היא הדגישה. דרך בשר ודם, אדם מוכר חפץ לחברו, מוכר עצב ולוקח שמח. באיזה מקרה הלוקח שמח? הרי למה לוקח שמח? למה שיהיה שמח? שהמוכר יעצב ולוקח שמח? מה אתם לא? הוא עושה לי מצא כסף. קנה בהזדמנות. קנה בהזדמנות. עוד לא מעבר. אז הוא רוצה להגיד דבר עוד לא מודע. שאומר, אבל אתה לוקח, שמח, כאילו משהו מרמד, מצליח לרבות את המוכר. וגם הגיע לדירה. נכון. ולא היה חג בשכירות 10 שנים. קנה עכשיו דירה. בסדר, יש עוד את הכסף, לא קשור. קנה דירה. קנה דירה. הוא רוצה להגיד דבר כזה, שהגמר רמזה כאן, שהמוכר הוא עצב בגלל שהלוקח שמח, זאת אומרת, הלוקח הצליח יותר מדי, הצליח לרמות אותו, אז לכן המוכר הוא עצב. על כל פנים הגמרא אומרת, הרבה פעמים המוכר שהוא מוכר דבר מסוים הוא עצב, והלוקח שמח, אבל הוא קיבל דבר מסוים, וזה הקדוש ברוך הוא לא ככה, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל. הוא אומר להם, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. אדם בשר ודם שמוכר איזה רכב לחבר שלו, והוא מוכר את זה בדוחה, כיוון שאין לו כסף, אז הוא לא יגיד לו, תיזהר על המכונית, תעשה ככה, אדם, הוא מחכה שיעשה איזה טעות כדי שהרכב הזה יצא ממנו בדרך כלשהי, לא יודע. הוא לא מייעץ לו כל מיני עצות איך לשמור על הרכב, אה? אדם שהוא עצב על הדבר הזה, הוא בטח לא כל מיני עצות לשמור אותו, אדם, מה אתה אומר? אדם, לבן אדם, יש לך דוגמה, היה לו אוטו 5 שנים, נשאר מהחברה, ושמע עליו, טיפל בו הכל פיקס, הוא מוכר, זה קשה לו, צריך... יש לו חבות. הוא אומר לכל מיני, תשמע, אני קשה לי מאוד להתפרד, אבל מה? תשמור על האוטו, תעשה ככה, ותתפל ככה, ותעשה טעויות שהאוטו יישמר אצלך שנים מאוד מאוד מאוד. ההפך, בדיוק הפוך. עכשיו אני אתפורר. כן, נכון או לא? אתה רוצה שהדבר שלך... כן, אפשר לשרת. אתה מה חשוב? כן, כן. הוא מקרה הזה לא רוצה. עוד פעם. באמת היא הגמרה אומרת, אני אומר לי, חשבת שאני אגמר בדיוק מה היא מתכוונת. אדם מוכר חפץ לחברו, מוכר עצב ולוקח שמח. אומר רש"י, ולתורה אתה מחובר את זה בורא העולם. המוכר עצב שפירש ממנו דבר חשוב כזה, ומתוך דחקו מחרו. ושמח, הלוקח שמח שהרי הקדוש ברוך הוא מזהירה מלעזור לקדוש ברוך הוא כבר.
השני כאן מסביר, הוא אומר שהקדוש ברוך הוא לא כמו בשר ודם. למה? הוא נתן את התורה לעם ישראל והוא שמח מכך, שהרי הוא אומר להם, תשמרו עליהם, מזהירה מלעזור אותו ושבחה לפניהם בלקח טוב, אחר שניתן עליהם. השני כאן אומר שכנראה האדם שמוכר מתוך דוחק, אבל התורה עדיין מחוברת לבורא העולם, בגלל זה לא בשאלה מוקדת. אה? הבן ישי שואל את השאלה של כבודו. הוא אומר, לכאורה, מה זאת אומרת? זה בכלל לא דומה. הוא לא אומר, הקדוש ברוך הוא מכר את התורה, מה זה, נתן את התורה הזו, נגמר. הוא אומר, אבל אם תסתכל באמת, תראה באמת שהקדוש ברוך הוא כביכול התנתק מהתורה. איך? שהרי לא בשמיים, עכשיו מי שקובע כאן על ההלכות זה פח, זה רק בארץ, בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא לא יכול, גם אם הקדוש ברוך הוא יראה לו שהבדין מסוים טמא או טהור. בארץ, כאן יחליטו חכמי ישראל שזה טהור או טמא, ההפך מה שהקדוש ברוך הוא נראה לו, הדין נפסק על פיהם. אז זה כביכול, מראה לפני כן, זה לא היה בידינו, או לקדוש ברוך הוא אומר, זה קדוש, זהו. אבל זה הגיע אלינו כבר כביכול אין לו שליטה, ודאי שזה לא מושגים שלנו. אבל אחרי שאותם את הרשות זה כאילו כבר דומה לאדם שמוכר חמץ, אין לו כבר שליטה על הדבר הזה. הכל פנים, כאן הראשי מסביר, ככה מסביר, ככה לפני כבר יוצא, שכאשר האדם מוכר, בשר ודם מוכר חפץ, אז הוא לא רגיל, כאשר הוא מוכר את זה מחמת צער, הוא לא רגיל לשבח את הדבר, אחרי שהוא כבר נתן לו את זה, הוא לא רגיל לשבח את זה לפניו. איך לשמור על זה בכלל, ככה הראשי אומר. ואילו, הקדוש ברוך הוא אדום, בשמח בזה, שלא אומר, תראה כך, כל נתתי לכם, תורתי, אל תעזור. כן, אמר רבי זירא, אמר רבא, ויתם הרב חסדאי, אם רואה אדם שיסורים באין עליו, יפשפש במעשיו, שנאמר, נחפשה דרכנו ונחקורה, ונשובה עד השם. פשפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה, שנאמר, אשרי הגבר אשר תייסרנו יח, מתורתך תלמדנו. ואם תלה ולא מצא, בידוע שאיסורים של אהבה הם, שנאמר, כי את אשר יאהב אדוני יוכיח. אומרת הגמרא, אדם שרואה שאיסורים באים עליי, פשוט במעשה, אדם לא מבין, סתם ככה, בדרך כלל לא מבין, סתם איסורים על האדם, מבין לו איזה מכה, איזה פה, כל מיני דברים מסוימים. פשפש, יראה, אם זה עניין של ממון, אז ידוק את עצמו בענייני ממון, אם זה גזל, אם זה הושאר או לקה יותר מדי עונת במקור, יש אנשים שאת הקבלה לבדוק אם שילמו יותר, מסתכלים, אבל עוד לא מסתכלים, מה שילמו, זה בסדר, אבל אני אקבל מסתכלים ששילמו לא שילמו יותר. לא טוב, למה? גם אם לקחת יותר, גם אם התעתה, גם אם מותעה, אתה צריך להחזיר את הכסף. זה עניין של ממון, דבר קטן, דין פרוטה כדין מאה. כל דבר ודבר. חייב להסתכל עם שעודף. מה? חייב להסתכל עם שעודף. אני לא יודע אם חייב, אבל... אני יודע לראות אם עודף מביאה, ולא תעבור לכאן ולכאן. אני לא יודע אם חייב, כי בדרך כלל לא טועה. בדרך כלל לא טועה, בדרך כלל. מה, בעודף? לא, בעודף. בעודף, עודפיים בעודף. טועים, הרבה פעמים טועים. אה, כן, הרבה טועים? כן, חיים קורא לי, אנשים עודף פשוט, אז כאילו, טועה פה, שם, כאילו, קורא לי, שאנשים מבין, קורא שטועים, כאילו. בגלל שקורה, אין ספק בדבר הזה, אמרו שואלים, כאילו, אם צריך, אם צריך לבדוק. יש לך הרבה אנשים עכשיו, אתה מתחיל אחד הכל לפתח במהירות, אתה עוד פעם כל כך שואלים. נכון, נכון. אתה מבין לך. אני לא יודע אם לפי הלכה צריך חובה לבדוק את זה. אבל בדרך כלל יש לך חובה שוקים לי יותר, בדרך כלל יש לך חובה שוקים לי יותר, בדרך כלל יש לך חובה שוקים לי יותר. טוב, אבל כל פעם, אם אדם שאין להקלה, אני צריך להקלה. מה? לגבי החזר של עודף. לא, אין כזה דבר מדי. אם זה גוי, אתה יכול. אם זה ערבי, אתה יכול. בסדר. לא צריך להגיד לגוי. אם זה ערבי, אתה עוד הרבה. לגזול אסור גוי, אסור לגזול גוי. אסור לגזול. אבל אם הוא טעה, כל מיני מקרים בגבותו, אני אגיד לגמרא, שמה, שהחיים עבדו על הגוי, כלומר, עשו להם כל מיני טעויות כאלה ש... לא, זה נקרא עבדת גוי מותרת. עבדת גוי מותרת. עבדת גוי, אין לכם גם טעות הגוי, טעות. מה, אבל זה מול ה... לא, לא יודע אם כתוב טעות, כתוב עבדה. אבל תעשו שיש טעות, טעות זה מקח או נקרא, עבדה זה עבדה. תעשו, אבל... אבל טעות מרבי שמעון בן שטח עם היהלום באוזן. זה, כן, נכון, שם הוא רצה לקדש שם, הוא עושה לפי מישהו. לפי משורת הדין. אבל טעות, אני לא יודע אם שמה טעות, עונה אין בגוי, אני חושב. זה נקרא טעות. לא, דין עונה, אני חושב שאין בגוי. שטות ש... לא, אבל זה טעות, אין. כי זה בכלל טעות. טעות, הגוי מותרת. זה... רב. אבל לגזול גוי עשו. מה כמה יש לגזול גוי עשו ביניהם? זה לא את הכוונה לקחת אותך, יפה מאוד. ולטעות בין רגע ומספיק. אתה אומר שגר, אתה אלפיים שגר, בעיה שלו. זה מצווה של גוי. אל תעשו לך להעלים ממנו דברים. אתה יכול לעבוד לברית, אתה יכול לקחת, אתה שווה ככה, אתה שווה ככה. אתה יכול לעבוד עליו. אה, נכון. אתה עבוד עליו. כן. אתה עבוד עליו.
אני מוכן להגיד את זה. כן. מבסוד אתה מהיר, אה, פחד. מבסוד. אילו אם לא שאלה עוד מסתם, עושה אותה בתשובה. פרבה. עכשיו שאלה עוד מתגבל תשובה. שני, מה נחפשה דאחינו בנחקורה ונשוב עד השם? פשפש ולא מצא את לב ביטול תורה. אדם שבדק, חיפש, חיפש, לא מצא את לב ביטול תורה. אמרתי שואלים, מה זה? אז איך פשפש? הוא לא חיפש טוב. איך פתאום את לב ביטול תורה? מה זה שלב ביטול תורה? אז לא חיפשת טוב, איך תתלב ביטול תורה? אז הבן ישי מסביר ככה פירושים. הוא אומר, מה הכוונה את לב ביטול תורה? אדם בדרך כלל שעובד. יש לו שעות מסוימות שיכול ללמוד בהן. עכשיו, האדם צריך ללמוד בכל השעות הפנויות שלו, כיכרות, צריך להגיד את זה השעות על התורה. אם זה עבודה, מנוחה, נכון עמי, אבל השעות הפנויות, צריכו לסתם לשבת ולקרוא עיתון ודברים כאלה, כיכרות. אלא אם כן אדם רוצה להתעברר או דברים כאלה, נכון עמי, מרגיש לחץ, כדומה. אבל סתם הזמן פנוי שאדם יכול ללמוד, חייב לשבת ללמוד לפי הדין, לפי הלכה. ואם הוא לא לומד באותם שעות, זה נכלל ביטול תורה והוא נהנה של כך. כל פעמים אומרת הגמרא, אדם לדוגמה עבד במשך היום ויש לו דוגמה, הוא פינה לעצמו 3 שעות ביום ללימוד תורה. זה השעות שהוא חושב שזה בסדר. אז פתאום הוא רואה שאיסורים מגיעים עליו, אז הוא פשפש כל מיני דברים, אם זה גזל, אם זה עונה, אם כל מיני דברים, הוא לא רצה ביטול תורה, לא ביטלתי תורה. למה? הוא חושב שה3 שעות שביום הוא עושה בצדק. אבל אומרת הגמרא, אם פשפשת ולא מצאת, תתלה ביטול תורה, כלומר סימן שהעומד הדעת שלך לא היה נכון. סימן שאתה יושב במשך היום יותר מדי, אתה יכול לקצץ עוד איזה 10 דקות, עוד איזה 20 דקות ולהקדיש את זה ללימוד תורה. זה הכוונה להתלהב ביטול תורה. שבעומד הדעת הזה שאדם יושב לעצמו במשך היום, וזה אותה, ואת זה הוא יתלהב ביטול תורה, ויחפש לעצמו עוד זמן להוסיף ללימוד התורה. שנאמר, אומרת הגמרא, אשרי הגבר שתעשינו יה, ומתורתך תלמדנו. כלומר, אשרי הגבר, האדם כזה, שהאיסורים שלו לא מגיעים על המקום, אין לו עבירות פליליים, אין כל מיני גזל, כל מיני רצח וכדומה, אלא האיסורים שלו זה דקויות. כלומר, מה זה דקויות? העיקר של ביטול תורה, לא על מעשים חמורים. אשרי האדם כזה, שזה האיסורים שלו. ואם תלה ולא מצא, בידוע שאיסורים של אהבה, אם אדם יודע שהוא מנצל את כל היום שלו, כמו שעון מקוטק, הזמן של עבודה, עבודה, אוכל, אוכל, מנוחה, לימוד תורה, שהוא רואה תורה, כל כדן בחדין, הוא רואה שאין, הוא לא יכול להיות להוסיף עוד זמן, ואפילו אך יש עליו איסורים, שידע שזה איסורים של אהבה, שנאמר, כי את אשר יאהב השם יוכיח, מה כמובן איסורים של אהבה? אני חושב שזה כפשוטו, איסורים של אהבה, הקדוש ברוך הוא רוצה לזכות את האדם, כדי שבעולם הבא יקבל שכר יותר מהזכויות שמגיעים לו. מי הזכויות שמגיעים לו, מגיע לו סך מסוים של עולם הבא. הוא רוצה לתת לו יותר, הוא רוצה לזכות אותו. אז אם אלה קצת איסורים, כל מיני דברים כאלה קטנים, פה הפסד מסוים, פה איזה כאב וכדומה, כדי לזכות אותו בחלק גדול יותר לעולם הבא. למה יוכיח? מה זה יוכיח? יוכיח הכוונה לשון תוכחה, לא הכוונה... אבל אם לא תוכחה, הכל בסדר, הוא בדק ולא מצא. הוא בדק ולא מצא, אז מה זה יוכיח? יוכיח הכוונה דרך של תוכחה, לא הכוונה תוכחה, הכוונה על עוון שהוא עשה, אלא דרך של תוכחה. דרך. כן, יש עוד פסוקים כאלה בהמשך, נראה שזה ככה